מה נשמע עם בעלה יקרה? אני עושה לך את זה בריף הכי קצר, זה לא ייקח יותר מדקה וחצי. רוב הדברים שיניתי איתו, למעט כמה דברים שלא הצלחתי. אז ככה, בואו נתחיל קודם כל מכאן. אנחנו רוצים שהחלק הזה באינסטגרם, שאנשים יעקבו אחרינו באינסטגרם, יהיה בבולד, זאת אומרת שאו שזה יהיה בקפיצה, לא הצלחת לעשות את הקישור הזה בולט. אוקיי, גם פה וגם פה. לעשות הבלטה באינסטגרם, אני גם מציין לך את זה. בפוסט הגרלה, להבליט את הכישורים לאינסטגרם. בסדר? אחרי זה, יש לנו את הטופס לידים, שליחה. מה שאנחנו רוצים שיקרה אחרי השליחה, אנחנו רוצים, תגידי לי אם זה אפשרי, שבעצם הטופס יפנה לדף תודעה, שבדף תודעה פרטיכם נקלטו בהצלחה, מספר מזהה הגרלה שלכם הוא 1248, סתם מספר רנדומלי, אם לא יודע אם אפשר לעשות את זה עם ווידג'יט או עם איזשהו מספר רנדומלי, ומתחת כל הדבר הזה, בעצם פשוט להעתיק את כל החלק הזה, מהסרטון ומטה, זה בדף תודה. תגידי לי אם זה אפשרי. זאת אומרת שהטופס לידים יפנה לדף תודה, שבדף תודה יהיה איזשהו רפרנס של תודה רבה ניצור קשר בהקדם, מספר ההגרלה שלכם הוא, הם אסמכת על ההגרלה, שהיא תשתנה, ובעצם כל שאר התוכן בדף שיעבור דף תודה. כאילו לשכפל את התוכן הזה. הדבר האחרון שאנחנו רוצים לתקן זה פה את הגלריה הזאת, ואני שמתי לך פה את כל הכישורים הנכונים שצריך להטמיע אותם. תראי מה קורה כשאני מנסה. אני מעתיק עכשיו את הסרטון הזה נניח לדבר הזה. אני בחרתי פה יוטיוב, שתראי שאני שומר את זה. לא משנה מה אני עושה, הזוג הזה לא מתחלף. אני לא יודע למה, יכול להיות שזה צריך לשאול למחוק קאש או קוקיז. את רואה מה קורה פה? זה כאילו סרטון אחר של זוג אחר, אוקיי? ומשום מה, כל הזמן הם נתקעים לי. וזה נכון אגב לכל סרטון, לא משנה מה אני עושה. אז אני אשמח אם תוכלי להבין מה קרה פה בדיוק, ולתקן. וזהו, זה כל מה שאני צריך, סרטון של 2 דקות, אני גם כמובן שם לך אותו פה, בבריף וידאו. תודה רבה ענבל, אהובה. עוד 2 אתרים שנשלח לך בהמשך השבוע עם בריפים מסודרים.